או אני, אני, ללמד. אני אפשר להקליט, כן? כן, מה שבא לכם. כן, כן. אה, משהו שאת רוצה, באמת. אני בשבילכם, אני רוצה שזה יהיה הכי טוב לכם. אז מה אה, שבא. משהו אני אשאל אותם אולי, אני אשאל את כולם. כן, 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 כן. אוקיי, מעולה. כן. יופי. eh Andreas Hurove, Hu Karbe Pontianak, tanya Hi Garabe Jakarta, V Geveret Tikva, Hi Garabe Artsot Hybrid. וואו, אוקיי, מכל העולם, Ulangi שלום, Miko, טניה, kon שלום כן, לכולם. מכל makasih di העולם. Indonesia, di Indonesia. Shalom איזה Hamora. יופי. שלום, מה המורה. נשמע? ערב טוב. בסדר גמור. אני בסדר גמור, תודה. יופי, יופי, איזה כיף. Shalom Martaku Manishma. שלום, מורה, אני בסדר, תודה. היי תגו, אני ליאם, נעים מאוד. מה שלומך? אני בסדר, ליאם, נעים מאוד. נעים מאוד, איזה כיף. Ani Siti lah host. share screen? כן, כן. יופי, תודה. מעולה. אולי אנחנו נדבר קצת, אולי מהקים כמו אוקיי, 5 דקות, 5 דקות, אפשר? כן, אני ב4:30 צריכה ללכת. 4:30, אוקיי. כאילו חצי שעה, או חצי שעה, אוקיי. בסדר? כמו שאמרנו. אוקיי, אוקיי, תודה רבה. תודה רבה. בכיף, ברור. אז אה, בואו אה, נתחיל, כן, כן, ואם הם יבואו, הנה אני רואה ונסה מצטרפת. אמיליה, את עושה להם אדמית? כן, כן, אוקיי. אני. אז שלום לכולם, נעים מאוד. איזה כיף לי להיות פה, תודה לאמיליה. תודה ליאם. תודה, ליאם. אנחנו לומדים פה עברית, אני ליאם, אני מישראל, שלום ונסה, נעים מאוד. אני גרה בישראל, גרתי בקיבוץ, וממש עכשיו, לפני שבוע, אני עברתי לגור ברמת גן, זה ממש ליד תל אביב, עיר גדולה ליד תל אביב, אבל עכשיו אני בקיבוץ, אתם מבינים אותי, נכון? מבינים? כן, I can אנחנו also do מבינים. English כן. or חצי לא, חצי, לא, לא, אני לא, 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 רק את רק עברית? מדברת עברית. את רק רק עברית. מדברת עברית. בסדר. אני מדברת רק עברית, אין שום בעיה, אבל אתם, אם מישהו לא מבין, להגיד לי, אוקיי? סטופ מי, תפסיקו אותי. אין בעיה. תודה. אני רוצה שתבינו. Sometimes אז you have to לאט. לאט לאט, מעולה. טניה, טוב מאוד, בסדר גמור. אני תודה. מדברת ממש ממש מהר. גם סבא שלי, rest in peace, הוא היה אומר לי, ליאם, לאט לאט, אוקיי? אז זה לא רק אתם, זה כולם. אז אני עכשיו בקיבוץ, כי המשפחה שלי גרה פה, ועכשיו חנוכה, אז היום אנחנו מדליקים נר, lighting a candle. אז אני פה בקיבוץ, בבית של אמא ואבא שלי. בסדר? שמח, חג שמח. תודה, חג שמח. שומע. זה החג הכי טעים בשבילי. הכי הכי טעים. The best food, האוכל הכי טוב בחנוכה. טעמתם? אתם ניסיתם את האוכל של חנוכה? Did כן. you try Hanukkah food? It's כן. like nuts, לקש. לטקס, וואו, טעים. סופגניה. תקווה, יש לך שאלה? כן, ליאם. איזה שם קיבוץ עכשיו? השם של הקיבוץ שלי זה קיבוץ עינת. קיבוץ עינת. עינת הוא ליד פתח תקווה, הוא במרכז, באמצע של ישראל. כן, כן, אני מבינה איזה קיבוץ. עינת, קרוב לתל ענק. אביב. כן. נכון. אז תודה. בשמחה. אז שלום לכל מי שהצטרף, אני ליאם, ואני באתי לספר לכם פה קצת
על מה שמעניין אתכם, מה שאתם רוצים. אמיליה ואני חשבנו שזה מעניין לדבר על הקיבוץ. אתם שמעתם על קיבוץ? אתם יודעים מה זה? זה בסדר אם לא, זה מוזר. זה לגמרי. בסדר. שמענו ולמדנו קצת על הקיבוץ. אוקיי, למדנו אז קצת מעניין על אתכם? קיבוץ, כן. מעניין אתכם לשמוע על קיבוץ בישראל? כן, כן. כן. כן, כן, אנחנו מעוניינים. מעוניינים, מצוין. אז אני קצת אספר ותרגישו חופשי לעצור, לשאול שאלות, אוקיי? זה שיחה. סבבה? מהמם. כן. סבבה. אז ההורים שלי, שניהם, אמא שלי ואבא שלי, נולדו בקיבוץ, אוקיי? סבא וסבתא שלי גם נולדו בקיבוץ, בישראל, ובקיבוץ הישן, מה זה ישן? מה זה Old. המילה ישן? old, נכון. אבל לא old person, נכון? old person זה זקן, ישן is in old times, before, נכון? אז בקיבוץ הישן זה לא כמו היום. הקיבוץ changed, shift, השתנה, שינוי, אוקיי? by the way, קיבוץ זה מילה מעניינת, כי המילה קיבוץ היא מתוך המילה מקבץ, לקבץ או קובץ, which means a cluster, ביחד, הרבה דברים ביחד, אוקיי? והקיבוץ הישן התחיל לפני שישראל קמה, אוקיי? לפני 1948, before 1948, כשנערים ונערות, youth, כן? צעירים, הגיעו לארץ יהודים, בלי המשפחות. המשפחות נשארו באירופה, וצעירים וצעירות הגיעו לישראל, והם הקימו את הקיבוץ. They built, הם בנו את הקיבוץ. והקיבוץ מאוד מאוד מיוחד, בגלל שהאידיאולוגיה, מה זה אידיאולוגיה? תקווה אידיאלוג. אידיאולוגיה. דיאלוג, אידיאולוגיה, אידיאולוג. אידיאולוגיה אידיאולוג. בעברית, כן, you can say it, אידיאולוגיה, אידיאולוגי, זה אידיאולוגיה של סוציאליזם, נכון? שכולם ביחד. מה זה אומר? כולם עובדים They are- ביחד, They all together. נכון, עובדים All together. ביחד, Work אוכלים together. ביחד, Eat together. גרים ביחד, live together. Live together. Live together. אבל זה לא בדיוק כמו village, זה לא כמו עיר קטנה. למה? בקיבוץ הישן לא היה מטבח בבית. מה אמרתי? What did I say? No kitchen. No kitchen. אין מטבח בבית. למה? כי הם אוכלים ביחד בחדר אוכל. נכון, יפה, טניה, כי בחדר כולם אוכל. אוכלים ביחד, בוקר, צהריים, ערב, בחדר אוכל. אוקיי? מי מכין את האוכל? מי מבשל? מי מכין את האוכל? את? כולם. כולם, נכון. כולם. נכון. יש משהו שקוראים לו תורנות, או ברבים תורנויות. תורנות means תור, מה זה תור? זה התור שלי, לא, זה התור שלך, תורך, תורך, מה זה תור? turn, בדיוק. אז תורנות means like duty, כאילו התורנות חדר אוכל, ואז נגיד יש לי תורנות חדר אוכל מחר, אבל מחרתיים יש לי תורנות ברפת. מה זה רפת? רפת? Barn.
נכון, בברן של הפרות, to milk the cows, נכון, אוקיי? זאת אומרת שבקיבוץ הישן כולם עובדים בהכל, אוקיי? ואין כסף אישי, אין כסף שלי, כסף שלך. אם אני עובד ואתה עובד, כולם, הכסף הולך לקיבוץ. אין אוטו שלי. אין. יש אוטו של הקיבוץ. אוקיי? אז אוכלים ביחד, הכסף הוא ביחד, ישנים ביחד. Let's talk about this. בוא נדבר על ישנים ביחד. אבא שלי ואימא שלי וכל הדודים והדודות שלי לא ישנו עם ההורים שלהם בבית. אתם מבינים? כן. איפה הם כן, ישנו? מבין. הם ישנו במשהו שקוראים לו בית ילדים. נכון? בעברית יש בית ספר, סקול, נכון? בית חולים, hospital. hospital. בקיבוץ הישן, היום לא. בקיבוץ הישן היה בית ילדים. מה זה אומר? אני רוצה לעשות איתכם משחק ניחושים. מה זה המילה ניחוש? לנחש? To guess. To guess, To נכון. guess. אני שואלת שאלה ואתם תנחשו, guess, לנחש. תגידו איתי, say it with me, לנחש. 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 זה לנחש אותו means שורש. לנחש. נחש. לנחש. Yes, מצוינים. אוקיי, פיל. באיזה גיל תינוק אחרי שהוא נולד עובר לבית ילדים ואמא חוזרת לעבוד בקיבוץ? באיזה גיל? תנחשו. 5 מה, אמיליה? 5. 5 מה? 5 שנים. חודשים? 5 שנים. שנים? שנים. גיל 5 שנים. גיל 5 שנים. אוקיי. כן. תינוק, לא ילד, תינוק. אוקיי. baby. איזה גיל, טניה? מה הבייבי, בן כמה? בת כמה? It's not a test, guys. זה סתם משחק. תגידו מה שאתם חושבים. בן אחת? בן שנה? אחת? שנה? כן, שנה אחת. אוקיי. אז חמן, מצוין. בעברית אנחנו לא אומרים בן אחת, אנחנו אומרים בן שנה, או בת שנה. כן, בן שנה. בן שנה, בת שנה, או בן שנתיים, בת שנתיים, נכון? 2 years old. ואז אנחנו אומרים בן 3, 4, 5. אוקיי? ככה בעברית אנחנו אומרים. כן, שנה, תודה. שנתיים, 1, 2, 3. לא בן שנה, יותר קטן. בן כמה? בן 1 יום. אפס. טניה הכי קרובה, טניה מאוד בן שנה. קרובה. בן שנה. אפס. איתרו זה השם? מה אמרת? בן שנה. בן שנה. אז לא, יותר קטן. הילד נולד ואחרי שבועיים, 2 שבועות, אמא מניקה ואיתו בבית, ומניקה, מה זה מניקה? breastfeeding, להניק. מה זה? מניקה? to breastfeed, להניק תינוק, to feed with the breast, להניק, and the baby is breastfeeding, like eating, he is יונק. by the way, יונק בעברית זה גם ממmal. כל החיות, כמו כלב, חתול, פרה, all the mammals, we call them יונקים, because they breastfeed. סבבה? אז אחרי שהתינוק שבועיים בבית, הוא הולך לבית ילדים. ובבית ילדים הוא ישן. אוקיי? אז מה זה אומר בעצם? שגם אם יש לך אחים ואחיות, אתה לא כל כך הרבה איתם.
בקיבוץ הישן אתה יותר ביחד עם השכבה שלך. מה זה שכבה? אמיליה, אני לא שומעת, את על מיוט? כמו באותו גיל? אותו גיל, נכון. אז המילה שכבה, do you want me to write it down? אתם רוצים שאני אכתוב לכם בצ'אט? תגידו לי, אני לא מכירה את השיעורים, אני רוצה לעזור. רגע, איפה הצ'אט שלנו? more. צ'אט. ככה כותבים שכבה, אוקיי? אני גם כותבת לכם בית ילדים אמרנו, חדר אוכל, הקיבוץ הישן. מה עוד אמרנו? חדש? איזה מילה? יונק, לנחש, נכון? כתבתי לכם הכל בצ'אט. סבבה? כן, תודה. המילה שכבה, סליחה. יונק כן, מה זה? יונק. יונק זה גם baby when it's eating from his mother breast, he is יונק, הוא יונק, הוא יונק, כן? יונק או יונק. חונק? לא, חונק is לא טוב, זה to strangle, כן, יונק. כן. יונק. כן. וזה גם, יונק זה גם ממל, חיה, כל המשפחה של החיות של היונקים, אני כותבת גם יונקים, אוקיי? שזה כלב, חתול, פרה, זאב, all the mammals, נכון? אומרים ממל, אתם מבינים אותי? כן. אוקיי. Stop me if you don't understand, תעצרו אותי, אני רוצה שתבינו. אם אנחנו בשקט, כולנו מבינים. מבינים. מצוין. סבבה. אנחנו פשוט עוד לא מכירים, אמיליה מכירה אותי טוב, אבל אני אתכם עוד לא מכירים. אז דיברנו על שכבה. למילה שכבה יש שתי פירושים, שתי משמעויות. אחד, your grade, your age level. לדוגמה, בכיתה א' בבית ספר, נכון, לפעמים יש כמה כיתות, יש כיתה א'1, א'2, א'3, אז ביחד הם שכבה א', שכבה. אבל זה גם אומר layer, אוקיי? אני מכינה עוגה עם שכבה של שוקולד, שכבה של קצפת, שכבה של קוקוס, אוקיי? כמו רמה, לא? כן, אבל רמה זה level, ושכבה זה layer. כן, אוקיי? כן, מבין. קצת שונה, אבל מאוד דומה. אז בקיבוץ הישן, האנשים שהיית איתם הכי הרבה זמן, זה השכבה שלך, אוקיי? אתה ישן ביחד עם מי שנולד בגיל שלך, לא ביחד עם אח שלך הגדול או אחות שלך הקטנה, אוקיי? אז ההורים שלי, לדוגמה, לא היו הרבה זמן עם הדודים שלי. בואו נדבר על איך נראה יום בקיבוץ הישן, מה עושים, אוקיי? בבוקר קמים, יש מי שבתורנות, אמרנו גם תורנות. מה זה תורנות? מה זה תורנות? Like the... duty, כן? duty. חבל. באינדונזיה כן. יש, אנחנו אומרים על זה תורנות פיקט. It's פיקט באינדונזיה, כן. פיקט. תודה, למדתי. אז מי שיש לו פיקט ברפת, קם מאוד מוקדם בבוקר, ללכת לחלוב is to milk, מהמילה חלב, לחלוב, חלב, to milk the cows. אבל כולם קמים בבוקר, הולכים לאכול ארוחת בוקר בחדר אוכל, ואז מי שעובד עם ילדים, כולם בתוך הקיבוץ, כן? אנשים בקיבוץ לא עובדים בחוץ, הם עובדים בתוך הקיבוץ, אוקיי? אז הם עובדים בכביסה, ברפת, בחקלאות. מה זה חקלאות? To farm. חקלאות זה agriculture, נכון. אז בשדה, שדה field, אוקיי? זה בקיבוץ הישן, וגם עם ילדים, בחינוך, education, חינוך, אוקיי? אז הילדים הולכים לגן או לבית ספר, והמבוגרים הולכים לעבוד. צהריים אוכלים,
חוזרים לעבוד. בערב הילדים באים לבית של אמא ואבא ל3 שעות. 3 שעות. בין 4 ל7. וב7 חוזרים לבית ילדים, ושם יש מטפלת לילה. מה זה המילה מטפלת? To pray? לא, זה דומה, זה מתפללת. אוקיי. מתפללת. זה דומה, נכון. מטפל. מה זה טיפול? Take care. take care, נכון, caregiver. אז בעברית, מטפל או מטפלת, it could be caregiver, כמו מטפלת לילה בקיבוץ, זה, הם עשו תורנות לילה, נכון? מטפלת לילה אחת על כל הילדים בקיבוץ. זה בעיה, אתם מבינים? הילד בוכה ואין אמא ואבא, זה קשה, ממש קשה, באמת, אני לא אוהבת את זה. גם את מטפלת לילה גם את. אני? כן. לא, אני נולדתי ואני גרתי אצל ההורים שלי, אבל כשאני נולדתי היה חדר אוכל. עד גיל 6 אני אכלתי בחדר אוכל גם בחדר אוכל. כן. אז בקיבוץ הישן היה מטפלת לילה, ויש סיפורים מאוד קשים לאנשים שגדלו ככה, שככה חיו פעם, על המטפלת לילה. יש המון סיפורים לא טובים על זה. כי ילד צריך את אמא ואבא, נכון? בעיקר בהתחלה. וזה מתינוק קטן, הוא לא עם אמא ואבא בבית. אבל ההורים ישנים טוב, אין ילדים בוכים בבית, שזה נחמד. אז מטפלת, אני כותבת, מטפל או מטפלת, זה גם caregiver, אבל זה גם, לדוגמה פסיכולוגית, בעברית אני יכולה להגיד, המטפלת שלי, אוקיי? זה גם social worker או psychologist, אוקיי? My therapist. מטפל זה גם therapist וגם caregiver. בסדר? זה מילה חשובה. אנחנו משתמשים בה הרבה. אני, לדוגמה, אני עובדת סוציאלית. מה זה עובדת סוציאלית? מטפלת. נכון, מטפלת זה social worker. כן. זה העבודה שלי. בסדר? אני מטפלת במי שאני עובדת איתו. my clients. כן, טניה. אז כמה מטפלים יש להם בקיבוץ? בלילה 1 או 2, ביום יש יותר, כי הם ביחד איתם, אבל בלילה כשישנים ממש קצת. אז יש הרבה סיפורים על ילדים שבוכים ובלילה והמטפלת לא באה, או דברים קשים. רוצים לשמוע עוד על הקיבוץ? זה מעניין? אז עוד משהו שלדעתי מעניין, אני חושבת שמעניין, זה שבקיבוץ גם כולם לבשו אותו דבר. כמו עכשיו שאת לובשת? לא, אני רק מסבירה מה זה לבשו. אני רוצה, יש לי פה תמונה, רגע, אני מביאה אותה. אוקיי. by chance. I didn't plan it actually. זה תמונה, רגע, אני אעשה כזה של ה-background. אוקיי. אתם רואים? וואו, אותו דבר. זאת אמא שלי. כמו יוניפורם, כן, בדיוק, זה אמא שלי. That's my mom. אז זה, אני מחפשת אם יש פה עוד משהו. כן. זה בקיבוץ הישן. אז גם הבגדים לא היו
it's like you can't be unique, אתה לא יכול להיות מיוחד, כי כולם אותו דבר. הקיבוץ הישן דיבר כל הזמן, מה שהיה חשוב זה שוויון. מה זה שוויון? זו מילה קצת קשה. שוויון, מה זה שווה? שווה? equal. equal. אז שוויון זה equality. Equality, כן. כן. אז אני כותבת לכם שווה ושוויון. אוקיי? אז כולם אותו דבר. אותם בגדים, אותו אוכל, אותו עבודות, אוקיי? זהו מבחינת הקיבוץ. יש לכם שאלות? עכשיו בקיבוץ עינת שאת קרא עכשיו, כמו מהישן או יותר מודרנית או משהו כזה? אז גם קיבוץ עינת וגם רוב הקיבוצים בישראל, רוב, most of them, כן? לא כולם, כבר לא כמו פעם. זה אומר שכל אחד יש אוטו, יש עבודה אחרת, יש מחוץ לקיבוץ, זה כבר, אני לא יודעת באנגלית, קוראים לזה בעברית מופרט. It means it became like private hands, ולא everything is בקיבוץ. אבל עדיין, עכשיו היום בקיבוץ, הקהילה, מה זה קהילה? קבוצה, לא? כן, קהילה זה community, קהילה. הקהילה מאוד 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 חזקה, אוקיי? אבל כבר לא כמו פעם, זה לא אותו דבר. יש עדיין בישראל קיבוצים עם חדר אוכל ועם אוטו, תורנות רכב, לא אוטו לכל אחד. יש, אבל קצת, ממש קצת. אולי חברים יש להם שאלות לליאם על הקיבוץ, מה זה? Yes, בקיבוץ סלע יש חדר, מה זה? הוסר? חדר כביסה? כן, לונדרי? כן. לא, היה, אבל כבר לא. אוקיי. אמא שלי עבדה בכביסה. My mom worked in the laundry. וסבתא שלי הייתה פה אחות. מה זה אחות בעברית, אתם יודעים? קצת כמו אמיליה. דומה. נרס. נרס, נכון. סבתא שלי הייתה האחות של הקיבוץ. אוקיי? זה אומר שהקיבוץ שולח אותך ללימודים, אוקיי? הוא שולח אנשים ללמוד רפואה, אחות, חינוך, אוקיי? מה שהקיבוץ צריך. כן, הם לומדים, הם סטודנטים בחוץ, אבל בשביל לחזור לקיבוץ ולעבוד במה שהקיבוץ צריך. זאת אומרת שבקיבוץ לא משנה מה אני רוצה לעשות, מה אני אוהבת לעשות, זה לא כל כך משנה. מה שמשנה זה מה הקיבוץ צריך. It's like, כולם בשביל הקיבוץ. אין אינדיבידואליזם, כן? מאוד קומיון, שזה טוב, אבל גם רע. יש לי הרבה מה להגיד על זה. עוד שאלות? אם חברים אין להם שאלות, אולי יש לי שאלה. מה החיובי גם השלילי שאת קרא בקיבוץ? מה שאת ממש אוהבת, אוקיי, אני אוהבת קרא בקיבוץ כי, או מה אני לא אוהבת כי אני קרא בקיבוץ? מה זה? וואו, שאלה מצוינת, אמיליה. אני מאוד אוהבת לגור בקיבוץ, כי המשפחה שלי גרה ממש פה קרוב, וכשהייתי ילדה, גדלתי פה, והיה חיות, והיה טבע, כן? לא עיר, לא הרבה מכוניות, והייתי אצל דודה שלי, ואצל סבתא שלי, ועם הבנות דודות שלי, my cousins, כל הזמן. אז היה לי ילדות מאוד טובה, ילדות, childhood. אבל אני לא אוהבת בקיבוץ שכולם יודעים הכל על כולם, וכולם מדברים על כולם כל הזמן. כן. הרבה
רכילות, רכילות is gossip, gossip, gossip. רכילות, הרבה, כן, אני לא אוהבת. באינדונזיה אנחנו קוראים לה קפו, קפו knowing each particular object. כזה, בדיוק. אז בקיבוץ הרבה קפו, הרבה הרבה קפו. קפו, כן. אני רציתי להגיד גם, ב7 לאוקטובר, כן. אולי אתם יודעים שכשחמאס נכנסו לישראל דרך עזה, הרבה מאוד קיבוצים הם על הגזה בורדר, כן. על גבול עזה, אז הרבה מאוד קיבוצים נכנסו אליהם. וזה משהו שאנחנו בתור, by the way, you want to learn slang? קיבוצניק. אני קיבוצניקית. אוקיי? So for a boy, קיבוצניק. תגידו, קיבוצניק. קיבוצניק. קיבוצניק, and for a girl, קיבוצניקית. קיבוצניקית. It means מישהו מהקיבוץ, אוקיי? It's like a Someone slang. from כן, someone from הקיבוץ. אז כי אני קיבוצניקית, היה לי מאוד מאוד קשה, כאילו אקסטרה קשה במלחמה, כי דמיינתי, I imagined מה היה קורה אם זה היה פה בקיבוץ שלי, כי זה נורא דומה בקיבוץ, אוקיי? הכל מאוד דומה. ויש לנו וואי, אני אשלח לכם שיר, רגע, אני אחכה. אם יש לכם עוד שאלות תשאלו, אני מחפשת שיר. יש לי שאלה? כן. אני שומעת. כן. כיצד מטפלים בתינוקות הנמצאים בתוך הקיבוץ, וכיצד משפקים את הצרכים של תינוקות וילדים, כגון ביצוע חיסונים וכדומה. אתה שואל כיצד, אוקיי. כיצד מספקים את הצרכים של התינוקות, נכון? הבנתי נכון את השאלה? יפה, נכון. שאלה טובה. לדעתי, אני לא חושבת שהצרכים של התינוקות קיבלו תשובה, קיבלו מענה. כלומר, אני חושבת שהקיבוץ הישן לא טוב לתינוקות, אוקיי? אבל היו מטפלות, ואם יש תינוק חולה, לדוגמה, חולה, סיק, כן? אז האמא יכולה לבוא, כי כולם כל הזמן בתוך הקיבוץ, כן? קרוב. אבל לדעתי, יתרו לא, אי אפשר, זה לא קורה. עניתי? דיין? כן, ראית. כן, יש לי שאלה. כן, בטח. האם החיים בקיבוץ היו דתיים? הפכנו את תחום הנדל"ן לנגיש היו לכולם. דתיים? כן, דתיים, כן. אנשים מתפללים 3 פעמים כמו זה? שאלה מצוינת. קודם כל שלחתי לכם בצ'אט שיר על הקיבוץ, זה שיר יחסית חדש, כמה שנים, שיר ממש טוב, אני ממש אוהבת אותו, והוא מדבר על הקיבוץ, על זה שיותר זול בקיבוץ, ויותר שקט, ולא כמו בעיר, אבל זה שיר מצחיק כזה, ראפ. לשאלה שלך, כן. רוב הקיבוצים, most of the קיבוצים, הם היו חילוני. מה זה חילוני? זה ההפך מדתי. The opposite from דתי. אוקיי? חילוני. חילוני או חילונית או חילוניים. אוקיי? או חילוניות. גם אני, הקיבוץ שלי, המשפחה שלי, אנחנו לא דתיים. אנחנו חילונים. אנחנו יהודים. אנחנו חוגגים חגים, בטח, אבל אנחנו לא מתפללים ואנחנו לא עושים את המצוות, the commandments, אוקיי? יש קצת קיבוצים דתיים, קצת, אבל רוב הקיבוצים הם ממש הפוך, ממש לא. אפילו אנטי דת. כן, כן. כן. כן, כן. מה ההפך של
רגע, שלדעתי זה חילון, כן? חילוני, ההפך של אסור. אני מותר, שואל, כן? מותר. מותר, כן? אז להיות דתי זה לא מותר בקיבוץ, כן? אמ, או זה תלוי בקיבוץ. זה תלוי כן. בקיבוץ. כן. היום מותר. לדוגמה, פה בקיבוץ שלי אין בית כנסת, אין סינגוג, אין בית כנסת, אבל עכשיו, בגלל שיש פה משפחות דתיות, הם רוצים לבנות בית כנסת, ובקיבוץ you can't decide on your own, אז אתה לא מחליט לבד, אז שואלים, ואז כולם בקיבוץ עושים הצבעה vote, הצבעה, מי בעד, מי נגד, אוקיי? בעד is for, נגד against, ואז מחליטים ביחד. אז הקיבוץ עדיין קצת ביחד, אבל לא כמו פעם. כן? ברור? כן, זה ברור. והאם כולם בקיבוץ צריכים לשרת, לשרת בצבא? כן, כי אין הבדל בין קיבוצניקים לאנשים אחרים. כולם משרתים בצבא כי אנחנו ישראלים, ובקיבוצים אני חושבת איך להסביר. שנייה. קיבוצים are more אנשים יותר עם אידיאולוגיה, כן? יותר אוהבים את הארץ, חשוב להם לעשות דברים טובים וחשובים בשביל המדינה, אז בדרך כלל, בדרך כלל, בקיבוצים יש יותר חיילים באליט יוניטס. אוקיי? כאילו קיבוצניק is like it's a good slang. כאילו אני גאה, I'm proud, אני גאה להיות קיבוצניקית. כי זה אומר שהמשפחה שלי באה ממקום טוב, ושאני עשיתי צבא, תפקיד חשוב בצבא, בעיקר הבנים, combat fighters, הלוחמים. זה לא תמיד ככה, לא תמיד ולא כולם, אבל פעם, לדוגמה אבא שלי, היה במטכ"ל. אתם יודעים מה זה מטכ"ל? מטכ"ל is the elite combat unit בצבא. So in Israel, when you say מטכ"ל, אני רושמת לכם, you can Google it, it's like wow. זה abbreviation, כן? מה abbreviation? לא שמעתי? מטכ"ל, זה abbreviation? כן, מטה כללי. מטה כללי. It's like, הם עושים את כל ה-special operations, כזה secret operations. אז כן. כן, כן, מעניין. ממש מעניין. כן. חברים, אני צריכה ללכת, יש שאלה אחרונה? עוד שאלה, משהו? כן, יש לי טניה. שאלה. כן, שאלה אחרונה. בקיבוץ אין מטבח, נכון? פעם בקיבוץ הישן לא היה מטבח בקיבוץ בבית. אין מטבח? לא, עכשיו יש. פעם בקיבוץ הישן. ישן, כן, כן, כן. אני רק רוצה לדעת שאתם כן? לא לבשלים. כן, פעם אני מבשלת, אבל פעם אמא שלי היא לא בישלה. הם אכלו בחדר אוכל, אז הם בישלו בתורנות, בדיוטי, בחדר אוכל, אבל it's like a big cooking. אתה מבשל מלא אוכל, מלא אוכל. It's not like a small kitchen for the family, רק למשפחה.
אז זה מוזר. אז כן, ההורים שלי לא ידעו לבשל הרבה כשהם היו צעירים, when they were younger. הם לא בישלו. זה מצחיק. כן, ממש מצחיק. כן, תודה רבה. בכיף, חברים, היה לי ממש כיף איתכם. אני מקווה שהיה מעניין. כן, אמיליה, you כן. can work on the sentences that I sent you. כן, את יכולה כן, לעבוד בטח, איתם בכיף. בטח, כן, אני אסלה להם יופי. כל המשפטים, אבל ממש תודה שאת פה, ממש מעניין שאת סוף סוף פוגשת את הקבוצה הקטנה שלנו, כולנו אוהבים לומדים עברית באינדונזיה. אם את אומרת לחברים שלך בישראל, יש לנו קבוצה קטנה פה, כל אינדונזית, כל מדברים עברית, זה מעניין, כן? זה כיף, וואו, ואני, בא לי לבוא לבלי, אז כן. נבין בקרוב. כן, אני אזמין. וגם אוקיי. אתם, וולקאם לישראל תמיד, והיה לי ממש כיף, תודה חברים. אמיליה, תודה. תודה איזה כיף. ליאם, אנחנו בבקשה. נדבר. תודה, תודה ליאם. אנחנו נדבר. תודה. ביי תודה. חברים. להתראות לכולם. שנתראה בפעם אחרת. ביי, להתראות. וואו, זה מעניין. תודה, מורה אמיליה. תודה. אה, תודה, מורה. מורה.